אורתופדיות עם רפואה סינית, ובסרטון הזה אני אראה כמה תרגילים שאפשר לעשות כדי להקל על כאבים של סיאטיקה ופיריפורמי סינדרום, שזה אומר בעצם כאבים בגב התחתון או בישבן, שמושכים או לאזור של הישבן עצמו, או לירך ולרגל, יכול להיות עד השוק, בעצם בעיות עצביות שמקורם בעמוד בשדרה, בשרירים דפוסים באזור של האגן. הוא תרגיל שפתיים, ולכן ההנחיות יהיו בהתאם. שימו לב גם לנשימות וגם לווריאציות השונות של התרגיל. אוקיי, אנחנו מתחילים את התרגיל בשכיבה על הגב, כאשר הרגליים שלנו מקופלות וכפות הרגליים במגע עם המזרן, מורידים טיפה את האגן כדי לאשר אותו, וכאן אנחנו מתחילים, זו הצמחת המוצא שלנו. אז אנחנו לוקחים דבר ראשון את אחת הרגליים ומביאים את הקרסול לאזור של הדרך בצורה הזאת. יכול להיות שזה יהיה לנו קשה באחד הצדדים, מה שאנחנו עושים, לוקחים אוויר. בצד אוויר אני עושה שני דברים, אני גם עושה פלקס ברגל וגם דוחף את הברך כלפי מטה. ומוקד. כן, נראה זה שוב, לוקח אוויר. כשנגמר האוויר אני מרפא את הרגל, ואז אני מחליף את הרגליים. ובודק גם בצד השני, לוקח אוויר. תוצאת אוויר פלקס ודחיפה של הברך. פלקס. אוקיי? אז אני בעצם בודק פעם ברגל אחת, פעם ברגל השנייה, ואני שם לב איזו רגל יותר קלה לי, לא קשה, אלא איזו רגל יותר נוחה לי ויותר קלה לי. ברגל הקלה אני עושה את זה 5 פעמים. כלומר, ברגל ימין הייתה לי יותר קלה, ובשמאל הרגשתי יותר מוגבל, אז אני פשוט שם אותה שוב ככה. עכשיו שימו לב לברך השנייה שהיא לא פנימה והיא לא החוצה, וכף הרגל ישרה ולא עושה כל מיני דברים כאלה. אז רגל ישרה, כף הרגל ישרה, דרך מטופלת, אנחנו שמים ועושים את זה 5 פעמים. נגמר האוויר, משחרר. אוקיי? כלומר, עשיתי את זה 5 פעמים, אני בודק שוב את הצד השני ורואה האם זה יתאזן, האם עדיין קשה לי בצד שמאל או שעכשיו בצד שמאל ובצד ימין הם אותו דבר. אפשר לעשות את זה, זה נקרא שיטת 5-1. 5 פעמים אני בודק לצד הקל, עושה לצד הקל, ואז בודק פעם אחת לצד הלא קל, עד שזה מתאזן. מקסימום 5 סטים של 5 חזרות, אם זה לא מתאזן אז אנחנו עוזבים את זה וממשיכים בפעם הבאה. הווריאציה הנוספת שלנו לעשות את התרגיל הזה בצורה קצת יותר מתקדמת, זה עוד פעם לראות איזה רגל יותר נוח אנחנו עושים על הרגל השנייה. אז אני בודק או ימין או שמאל, ונמין, נניח הרגל הזאת יותר נוחה לי לשים. אז מה שאני עושה זה עוד פעם לוקח אוויר, ובוצעת אוויר פעם אני מטה את כל הברכיים שלי לאחד הצדדים, או ימינה או שמאלה. אז אני רק ככה לוקח אוויר, בוצעת אוויר, מטה את הרגליים ומחזיר, לוקח אוויר ונותן לצד השני, בהוצאת אוויר. יופי. עכשיו אני שם לב לאיזה צד היה לי יותר קל, לצד ימין או לצד שמאל. אני עושה את התנועה 5 פעמים בצד הקל, עוד פעם אנחנו הולכים לצד הקל. אז בעצם אני לוקח את אוויר עוד פעם ועושה לצד הקל. מחזיר. אוויר. שימו לב, לא צריך להיות כאב, לא צריכה להיות נוחות בתנועה. נניח ועשיתי את זה 5 פעמים, מחזיר את הרגל לפה, ועוד פעם בודק האם הצדדים יש ביניהם הבדל, או האם הם שווים. עכשיו האמת היא שהרגל שמאל יותר לא נוחה לי, הרגל ימין יותר נוחה לי, אז מה שאני אעשה, אם זה יתפף, אני אעשה את אותו דבר, אבל עם הרגל הנוחה. בסברו תמיד אנחנו עושים את הרגל הנוחה בתנועה הנוחה. כלומר, אם ימין עכשיו יותר נוח לי לשים בצורה כזאת, מאשר את שמאל, אז אני אבדוק מה יותר נוח לי לעשות לצד הזה, או לצד הזה. אוקיי, לצד הזה היה לי יותר נוח, אז אני אקח אוויר, ועשה 5 פעמים. לצד הקל. אחרי 5 פעמים אני עוד פעם אבדוק.
האם הרגל הזאת מרגישה כמו הרגל הזאת, או האם עדיין יש יותר. אם שניהם אותו דבר, מצוין. אם לא, אנחנו יכולים להמשיך הלאה. הרגלציה השלישית היא עוד יותר מותחת את האזור של הגלוטיוס, של השריר של השוואה, והיא לא נוסעת אותה עם כואב, שום דבר אנחנו לא עושים עם כואב. אז הווריאציה השלישית נראית בצורה כזאת, אנחנו עוד פעם בוחרים את הצד הקל, נניח בצד הזה הוא יותר נוח לי מאשר הצד השני. מה שאני עושה, זה מכניס, מרים טיפה את הירך, מכניס את הידיים שלי פה כאן לאזור של הירך, פה כאן לאזור של הירך, מה שנוח לי, מסיים את הראש של המזרן, כתפיים הרחבות, לוקח אוויר, יוצא את האוויר, מביא את הברכיים לכיוון שלי. כמה שאני יכול. כשנגמר האוויר, אני משחרר. עושה את זה 5 פעמים. שימו לב, לא להיכנס לכאב. לא אמור לכאוב לכם, לא בטרף, לא ברגל, לא בגב, לא בשום מקום אחר. הראש נמצא על הברכיים מזרן, והכתפיים גם. לא לעשות את זה, אלא שהכל במגע עם המזרן, ורד כולי. שום, ולוציא. עושה את זה 5 פעמים, ואז עוד פעם אני בודק מה יותר נוח ברגע הזאת, או ברגל הזאת. אוקיי? אז יש לנו 3 וריאציות לתרגיל הזה. הראשונה היא פשוט הנחה של הרגל, ובהוצאת אוויר אנחנו עושים פלקס ודחיפה של הברך. שוב אני מזכיר, בצד הקל, ברגל הקלה, הנוחה, לא ברגל הכואבת. תרגיל השני, האופציה השנייה זה לעשות את אותו דבר, אבל הפעם אנחנו נתאים את הגוף לאחד הצדדים, לאיזה צד שיותר נוח. אנחנו בוחרים את הצד הנוח, ואנחנו נתאים את הגוף. והאופציה השלישית, זה מכניסים את הידיים יותר לברך, לירך, ובהוצאת אוויר, מושכים לכיוון שלנו עד איפה שנוח, ומשחררים. שימו לב, נתתי כאן 3 אופציות. לא צריך לעשות את כל האופציות האלה כל פעם. אתם עושים את מה שנכון לכם באותו רגע. אם יש לכם כאבים מאוד חזקים וקשה לשים את הרגל על רגל, אתם עושים רק את האופציה הראשונה. אם זה כבר מתחיל להיות לכם קל, ועדיין אתם מרגישים אי נוחות או כאבים בישבן או ברגל, אז אתם יכולים לעשות את האופציה השנייה. האופציה השלישית דורשת יותר גמישות של כל המפרקים, גם של הברך, גם של הערך, גם של הפרסקופ, גם של הגב. רק אם אתם יכולים לעשות את זה בלי כאב, אז אתם עושים. אם לא לעשות שום דבר עם כאב, תזכרו, תמיד, לצד הקל, התנועה הקלה. לא לצד הקשה ולא לתנועה קשה.